וידבר אדוני אל משה לאמור, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונתנו איש כופר נפשו לאדוני בפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. זה ייתנו כל העובר על הפקודים, מחצית השקל בשקל הקודש, 20 גרה השקל, מחצית השקל, תרומה לאדוני. כתוב במדרש, בשוחר טוב תהילים, על הפסוק, רבים אומרים לנפשי, אין ישועת אלו באלוהים סלע, ואתה השם מגן בעדי. במה? וכי תישא את ראש בני ישראל. ככה אומר המדרש. רבים אומרים לנפשי, אין ישועת אלו באלוהים סלע, ואתה השם מגן בעדי. במה? איך אתה מגן בעדי? וכי תישא. מה זה קשור? מה? אתה השם מגן בעדי וכי תישא את ראש בני ישראל. אומר רבי נתן בשיט, פירוש נפלא. הוא אומר שכתוב, פעם אחת איזה גוי אחד שאל את רבה, אחד האמוראים, למה אתם לא עובדים עבודה זרה? הרי בתורה שלכם כתוב, אחרי רבים להטות. נכון? צריך ללכת אחרי הרוב. יש רוב בעולם עובד עבודה זרה. למה אתם לא עובדים עבודה זרה? אז הוא אמר לו, כתוב שיש כלל שכל דבר שבמניין אפילו באלף לא בטל. בהלכות של רוב, דיני ביטול ברוב, כל דבר שהוא במניין שרגילים לספור אותו, שהוא נספר לפי מספר, זה לא כמו תגיד תפוח אדמה, הוא נופל לסיר, או חתיכה של עוף נופלת לסיר חלב, אנחנו נשער, זה לא דבר שבמניין. זה דבר שבמשקל, עוף, שוקלים, זה לא דבר שבמניין. אבל דבר שמונים אותו, סופרים אותו, אז הוא לא בטל, אפילו באלף, כי הוא חשוב. אז זה מה שכתוב כאן במדרש. רבים אומרים לנפשי, רבים אומרים לנפשי. לנפשי באים אומרים לה, יש הרי רבים עובדים עבודה זרה. אז אין ישועת אלו באלוהים סלע. גם אתם, לכו את העבודה עבודה זרה. אבל ואתה, השם מגן בעדי, אתה יודע במה? וכי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, לך תספור אותם. ממילא אם זה דבר שבמניין, זה דבר שסופרים אותו, אז אפילו באלף לא בטל, אפילו במיליון לא בטל. אין ביטול ברוב. ממילא עם ישראל, עם ישראל חשובים. אין דין ביטול ברוב. זה רבי נתנאי בשיט. היה לו פעם אחת סיפור כזה ששאל אותו איזה גוי אחד, למה אתם לא עובדים עבודה זרה? הרי אנחנו הרוב. אז הוא אמר לו, אז מה אם אתם הרוב? אמר לו, רצה ללמד אותו לקח. אז פעם אחת אמר לו, ניפגש עוד שבוע. הם נפגשו אחרי שבוע, ביום ראשון, כל הגויים הולכים לכנסייה, ואז כשהם יצאו מהכנסייה, הכומר וכל המאפיה שלו, אז הם רואים שרבי נתנאי בשיץ עומד עם התלמידים שלו, מסתכלים ככה בשמיים, מסתכלים. אז הכומר שואל את רבי נתנאי בשיץ, תגיד לי, מה אתה מסתכל שם? אז הוא אומר לו, מה, אתה לא רואה? אני רואה שם מלאכים, אתה לא רואה? אז הוא אומר לו, ויש להגיד שהוא לא רואה, עכשיו באמת לא היה כלום. אז הוא אומר, כן, כן, באמת אני רואה, וואי, איזה פלא פלאות, כולם מסתכלים, וואי. ואז אנשים שואלים את הכומר, מה, כומר, מה אתה מסתכל שם? אני רואה שם מלאכים, מה, אתם לא רואים? ואז זה אומר, כן, גם אני רואה. אז זהו, יש לי שמר, מה, אתה לא רואה? כן, גם אני רואה. אז זהו, זה, גם אני רואה, גם אני רואה. טוב, אחרי שכולם הלכו, אז רבי נתנאי בשיט אומר לכומר, עכשיו כולם הלכו, ההצגה נגמרה בינינו, ראית שם משהו? אז הוא אומר לו, אבל כולם אומרים שהם רואים, אז מה? זה סתם שטויות, הם אומרים שהם רואים, הם לא רואים. אז אין עניין ללכת אחרי רבים בכל דבר. תלך לבית משוגעים, טוב, כולם פה משוגעים, גם אני צריך להיות משוגע, כי כולם משוגעים, מה זה משנה? יש רוב עובדי עבודה זרה, כי יש להם ראש בקיר, יש להם ראש דלעת, אז הם עובדי עבודה זרה. יבואו ויראו שזה הבל הבלים, זה שטויות במיץ עגבניות, אז הם יפסיקו לעבוד עבודה זרה. לא הולכים, בשטויות לא הולכים אחרי הרוב. זה ואתה השם מגן בעדי. בהמשך הפרשה כתוב, יש את זה גם בפרשה הזאת וגם בפרשה הבאה. ויאמר אדוני אל משה לאמור, ואתה דבר אל בני ישראל לאמור, אך את שבתותיי תשמור, כי אותי בני וביניכם לדורותיכם, לדעת כי אני השם מקדישכם.
הגמרא אומרת במסכת שבת, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, מתנה טובה יש לי בבית גנזי, ושבת שמה, וחפץ אני לתנה לישראל, לך ועודיעם, לך תודיע להם, שנאמר, לדעת כי אני השם מקדישכם, תדעו, אני השם מקדישכם. אז קודם כל, ואתה אדבר אל בני ישראל אמור, אך את שבתותיי תשמורו. מה זה אך? כל מקום שכתוב אך זה מיעוט. אומר רש"י, אפילו שציוויתי אותך לבנות את מלאכת המשכן, אבל אל יקל בעיניך לדחות את השבת מפני אותה מלאכה. לא דוחים שבת לבנות את המשכן. אבל תראו מה שזה היה. עם ישראל הרי עשו את העגל. הם ירדו כל המדרגות, מה שהם היו גבוה גבוה הם ירדו. הם מחפשים עכשיו השראת שכינה. אז הם הולכים לבנות בשביל השראת שכינה. אתה בא להגיד להם, לא, בשבת לא צריך. מה לא צריך? אני רוצה השראת שכינה. זה לא יותר טוב מאשר פיקוח נפש. מסכנים הם משתוקקים בשביל לבנות את המשכן בשביל השראת שכינה. לא. אך את שבת עדיין תשמורו. שבת לא דוחים גם לא בשביל, גם לא בשביל משכן. כלום. לבנות את בית המקדש. לא. לא בונים בית מקדש בשבת. תבנו את זה ביום אחר. לא, זה עניין אחר. קורבנות זה עניין אחר. קורבנות זה לא עבודה לבנות את בית המשכן. זה עבודה קבועה. כל מצווה שהיא קבועה, שהתורה קצבה את הזמן, אז היא דוחה שבת. כמו למשל ברית מילה, אז ביום השמיני, ביום השמיני אפילו בשבת. זה התורה אמרה. את הכבש אחד תעשה בבוקר, את הכבש השני תעשה בין הארבעים. זה מצווה שצריך קבוע על הזמן. אבל לא כמו סתם בן אדם שמביא קורבן, רוצה להתנדב לדבר, יבוא לבית המקדש, יגיד, מה עד שבאתי, מוצאי שבת אני נוסע. חביבי, היית בא ביום שישי, או שתחכה ליום ראשון. בשבת לא מביאים נדבות. אין נדרים ונדבות ביום שבת. שבת היא קבועה, אך את שבתותיי תשמורו. לדעת כי אני השם מקדישכם. אולי, סתם בדרך ככה, בדרך חלצה, אם במשכן היה דוחה שבת, אז בן אדם כל דבר, כל קשקוש שלו היה אומר, בשבילי זה כמו משכן. בשבילי זה כמו משכן, זה דוחה שבת, זה דוחה שבת. הבא הקדוש ברוך הוא אמר לך, אתה יודע מה הערך העליון? המשכן. זה השראת שכינה, זה הדבר הכי גדול. וזה לא דוחה שבת. אז אם זה לא דוחה שבת, אז תדע לך שכל הקשקושים מה שאתה חושב, זה לא דוחה שבת. זה, תוריד את זה ישר מהראש. יצר רם של גן את הבן אדם. לא, זה מותר, זה בסדר, עד יום כיפור אני אחזור בתשובה. טוב, זה מה, זה רק מוקצה, זה רק דרבנן. יאללה, בוא נזיז. אין כזה דבר. לדעת כי אני השם מקדישכם, אך את שבתותיי תשמור. לדעת כי אני השם מקדישכם. רבי שמעאל כמניקשנבורג, הוא היה אחד מהגאונים הגדולים לפני בערך 300 שנה. ואז פעם הוא היה ידוע שהיה מחלק הרבה צדקות לעניים. פעם אחת היה יום שישי ודופק אצלו עני בדלת. הרב, אין לי כסף לאכול בשבת, מה אני אעשה? אז הוא מחפש בבית, מחפש, לא מצא, אין. כל הקופה כבר ריקה, אין לו מה לתת, ראה איזה תכשיט של אשתו, קח ולך. אשתו עולה במדרגות, רואה ביד של העני איזה משהו. שם עולה הבית, שמלכה, מה נתת לו? מה, אתה לא יודע, זה משהו, זה יקר, זה שווה 1,000 רובל. הוא שמע ככה, רץ אחרי העני. העני רואה שהוא רץ אחריו, אמר בטח הוא יתחרט. התחיל לרוץ יותר מהר, בורח, והוא רודף אחריו. הוא אומר לו, חכה רגע. ההוא מגיע, תפס אותו, אומר לו, תשמע, רציתי להגיד לך, זה שווה 1,000 רובל. אתה בטח רעב. אתה תלך למכור את זה על מנה של קיגל ועל תפוח אדמה וזהו. זה שווה הרבה כסף, אל תמכור את זה בזול. אמר רבי שמלכה, זה מה שכתוב לדעת כי אני השם מקדישכם. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את השבת לדעת, מתנה טובה יש לי בבית גנזי. זה בבית הגנזים של הקדוש ברוך הוא. זה לא סתם מתנה הקדוש ברוך הוא נותן לנו. מתנה טובה, לדעת כי אני השם מקדישכם. לא לבזבז את השבת רק על חתיכה של קוגל או על חתיכה של איזה קוקלה. לדעת, השבת היא מתנה טובה, כי אני השם מקדישכם, שבת היא מתנה טובה. לא לבזבז אותה על דברים. לדעת, כי אני השם מקדישכם. כל ההשפעה של השבת, לפי מה שאדם מכין את עצמו, אז הוא מקבל שבת. שאלו פעם את האדמור מסתמר, שאלו אותו, היה סוכות, ושבת, שבת חול המועד סוכות. וכשנכנסים לסוכה, אז יש את
את המשפיזין שאומרים אני מזמין אולו משפיזין אני מזמין עכשיו את אברהם יצחק יעקב כל לילה עם המשפיזין שלו ובשבת אומרים שלום עליכם מלכי השלום מלכי השרת אז בא מישהו ושאל את האדמו"ר מסאטמר אמר לו כבוד הרב בשבת חול המועד סוכות מה אני אגיד קודם אולו משפיזין או להגיד את השלום עליכם אז אמר לו למה אתה שואל אמר לו מה אני חושב פשוט שצריך להגיד קודם שלום עליכם למה תדיר לשנות תדיר תדיר קודם יש לנו כלל אם יש לך דבר שהוא תדיר יש לך דבר שהוא לא תדיר אז קודם כל זכות קדימה למישהו תדיר יותר וכל שבת אנחנו אומרים שלום עליכם אז זהו שלום עליכם אז הוא אמר לו מה אתה חושב שכל שבת באים לך אותם מלאכים אם כל שבת היו באים אותם המלאכים אז באמת אתה צודק הם תדירים הם מגיעים אליך כל שבת והאושפיזים מגיע לך פעם בשנה תגיד קודם שלום עליכם אומר אבל מלאכים כל שבת לפי מה שהתכוננת במשך השבוע לשבת את המלאכים האלה יבואו אליך אם התכוננת טוב יבואו אליך מלאכים טובים התכוננת פחות לפי ההכנה שלך אז הם לא תדירים אז האושפיזים יותר תדירים יש להם כמה ימים לפני סוכות שהם באו תגיד את האושפיזים או לא אושפיזים ככה אמר האדמו"ר מסאטמר רבי יואיליש והחפץ חיים שהיו לו אורחים הוא היה מקצר, ככה הוא כותב למה? צריך לקצר אושפיזים נמצאים החפץ חיים אמר כשמוכרים כשבן אדם יש לו חנות מכולת אז הוא צריך קודם כל שיש את החנות מכולת יש את השלט אז גם אם הוא לא פתח יום, יומיים אבל יודעים אז הוא כנראה לא מרגיש טוב כנראה הוא הלך לקנות סחורה ביריד זה משהו, אבל הוא יבוא אומר אבל כשמורידים את השלט אז כבר יודעים זהו הבן אדם כבר עובר דירה, הוא לא פה אמר לדעת כי אותי ביני ובין בני ישראל שבת זה הסימן זה השלט שיש כל זמן שיהודי שומר שבת אז יש עדיין שלט עדיין אני יהודי ברגע שבן אדם מוריד את הסימן הזה הוא כבר לא שומר שבת אינה לך הורדת את השלט אז זה כבר סימן שבן אדם פושט רגל ברגע שבן אדם מוריד את השלט מהחנות השם ישמור, המצב שלו כבר אנוש לכן נאמר מישהו מחלל שבת בפרסיה אז כמו מומר, כמו גוי אז שמעתי פעם מרב רובין קרלינשטיין שמעתי את זה לפני 13 שנה מערך הוא אמר, ולמה באמת? הוא סיפר שהוא פעם היה באיזה בית חולים והיו שם ציבור, גם כאלה שהם לא שומרי תורה ומצוות אז איזה אחד שואל אותו למה? זה מישהו מחלל שבת בפרסיה אז הוא נהיה פתאום כמו גוי? מה? איך זה? אז הוא אמר לו אני רוצה לספר לך סיפור אמר לו, היה פעם אחת איזה חתן אחד מתכונן לקראת החתונה כל פעם שהוא נפגש עם הקלה שלו הוא קונה לה מתנות משתדל להראות רק את ככה כמו בחלון ראווה תקופת הויטרינה זה נקרא משתדלים להראות רק את הדברים היפים מוציאים לחלון הראווה רק את זה כל פעם מה את רוצה לאכול מה זה הכל בסדר קראת החתונה הוא החליט שאחרי שהוא שם את הטבעת הקידושין אז הוא קנה לאיזה שעון זהב משהו יקר נסע לאיפה הוא לא נסע להולולולו בשביל לקנות את השעון הזה טרח עליו הוא יודע שזה בדיוק מסתדר לה זה המידה שלה היא מאוד אוהבת את הדוגמה הזאת קנה לה טוב הביא לה את זה הגיע ליום החתונה זה נמצא אצלו בכיס הוא כולו מרוגש חתן הוא לפניך נמצא החתן מחכה ואי זה הרי את מקודשת לי את הבת זו מקודשת מקודשת טוב של הברכות ואחרי זה הוא מוציא את את השעון ככה מהכיס שלו ונותן לה וכשאימו הזה מקבלת את השעון אז היא עושה מה זה? אז הוא אמר מה החתן היה עושה באותו רגע? מה אתה היית עושה? ליד כולם, ליד המסרטה הצלם מצלם את שהיא עושה את הכל מה החתן היה עושה? אם היה נמצא לידו איזה משהו לא יודע מה, אם זה היה שעון שווה משהו אז הוא לא יזרוק עליה לא מתביישת, איזה חוצפה, תלכי לך מה זה? שוברים צלחת באותו מקום, הוא ייקח את הכוס, יחבר אותה בחזרה, יגיד לכי, תחפשי מישהו אחר. את לא מתביישת.
אז אמר הקדוש ברוך הוא אומר, מתנה טובה יש לי בבית גנזי. השבת זה מתנה טובה שיש בבית הגנזים של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לוקח את המתנה הזאת, נותן את זה לעם ישראל. מה היהודי עושה עם זה, השם ישמו? אומר לקדוש ברוך הוא, לא רוצה את המתנה שלך. תגיד לי, מה היו עושים עם בן אדם כזה? לא היו שולחים אותו, אומרים, אתה גוי, אתה לא יהודי. בשביל זה גוי ששבת חייב מיטה. גם במנוחתו לא ישכנו ערלים. גם במנוחתו לא ישכנו ערלים. גוי ששובת בשבת אומר לשם, אני רוצה לשמור שבת, אני לא עושה מלאכה, חייב מיטה. אם היה סנהדרין בזמן שלנו, היו הורגים אותו. אסור לגוי לשמור שבת. בשביל זה יש פעמים גרים שהם רוצים להתגייר, רוצים להתגייר, והוא, הגר הזה, למד כבר את הכל, יודע את כל ההלכות, צריך לעבור עכשיו את הטקס של הגיור. מל ולא טבל, כאילו לא מל. צריך מילה וטבילה. אבל הוא עדיין לא התגייר, אבל הוא יודע כבר הלכות שבת, יודע הכל. אבל הוא עדיין לא התגייר. אז הוא בשבת, הוא לא רוצה לעשות עבודות. מה, אני אעבוד בשבת, אני אחלל שבת, אבל אסור לו גם לשמור שבת. אז בשבת, פעם אחת תדליק גפרור. לפחות פעם אחת ידליק גפרור, זה חילול שבת. אז בשבילו זה לא חילול שבת, בשבילו ההפך. אם הוא ישמור שבת, אסור לו להשתמש בכתר של המלך. שבת זה כתר של המלך. מה אתה משתמש בכתר של המלך? אתה לא מתבייש? רק אנחנו נקראים בנים לקדוש ברוך הוא. בנים אתם להשם אלוהיכם. הם נקראים עבדים. בן יכול להשתמש עם הכתר של אבא שלו. עבד לא יכול להשתמש בכתר של האדון שלו. אנחנו יכולים להשתמש. גוי אסור לו להשתמש. יהודי יכול להשתמש. לכן גוי ששבת חייב מיטה. זה אך את שבתותיי תשמורו, לדעת כי אני השם מקדישכם. גם הדבר הכי קדוש שיש לעם ישראל, בניית המשכן, לא דוחה שבת. שבת מעל הכל. ולמה? כי באמת הקדוש ברוך הוא נמצא אצלנו, הקדוש ברוך הוא נמצא בתוכנו, שרוי בתוכנו, הקדוש ברוך הוא כביכול יורד, מוריד שפע בשבת. שבת זה כאילו, יש עילוי לכל העולמות, כאילו הכל מתרומם. ויהודי הוא קרוב יותר יותר מכל יום. לנצל את הימים האלו, לנצל את השבתות, כל... בשביל זה בן איש חי כותב שכל שעה בשבת שווה 1,000 שעות ביום חול. בן אדם שלומד ביום שבת שעה אחת יושב ולומד, כאילו למד 1,000 שעות. אז זה חשבון, כמה זה 1,000 שעות? בן איש חי כותב את זה בשם המקובלים. עסק התורה בשבת, שעה בשבת שווה כמו 1,000 שעות ביום חול. איך זה? אתה יכול בשעה אחת לעשות הרבה מניות. גם התקידה? היא תפילה אחת שווה 1,000 תפילות, אני לא יודע, הוא לא כתב על תפילה, הוא כתב על שם על לימוד. בן אדם שיושב ולומד, בן אדם שיושב, קורא תהילים, מה שיהיה, יש היום כל כך הרבה מבחר של דברים, שלכל בן אדם באשר הוא, יש שיעור בליל שבת, יש שיעור בשבת, יש גם בן אדם בבית, איפשהו באשר הוא, בכל המקום אשר אזכיר את שמי, יש לך מה שתרצה, איזה ספרים שתרצה, אתה יכול לבחור לעצמך, ספר, דבר השווה לכל נפש, אתה מבין, לא ככה בלחץ, בנחת, 10 דקות ועוד 10 דקות ועוד 10 דקות. בן אדם יכול לקנות את השבת שלו, לא לבזבז את השבת, כמו שרב שמעל קמיניץ של בורג אמר. לא לבזבז את השבתות ככה בנקל. תפוס את השבת. נכון, בן אדם לא יכול להיות מלאך. היה איזה רבי אחד שכל השבת היה יושב ולומד. כל השבת היה יושב ולומד. אני ראיתי, היה אצלנו לפני הרבה שנים איזה מישהו בישיבה, שבא מתחילת השבת, מכניסת השבת, עד צאתה, יושב ולומד. לא, חוץ מהסעודות והזה, אבל בשאר הזמן הוא לא יושן. אין יושב, אין. אז שאלו את הרבי הזה, אמרו לו, מה, אתה לא יושן? אמר להם, אני לא מבין אותך. אתה ראית פעם איזה חייל, שהוא שם וזה, צריך לשמור. ראית שהוא נרדם פתאום, מה זה נרדם? יעיפו אותו מיד, אתה צריך לשמור. כנס, מיד, מה אתה נרדם על המשמרת? אז הוא אמר, כתוב, ישמרו בני ישראל את השבת. אני חייל, אני צריך לשמור את השבת. ראית פעם חייל שנרדם? אם הוא חייל שנרדם, הוא לא חייל. אני צריך לשמור, ושמרו בני ישראל. טוב, זה דרגות גבוהות, שהוא יושב, לומד, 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 אשריו. אבל אנחנו יותר נמוכים, אבל מה שכן בן אדם יכול, לתפוס את הימים, לתפוס עוד לימוד, ועוד לימוד, ועוד לימוד. ואז באמת בן אדם ירגיש שהשבת היא מרוממת יותר. בן אדם ככה, לדעת כי אני השם מקדישכם. מרוב אדוני לעולם. ומה עם האוכל? גם יחמיה ולקשה אומרת. שבת מיד. ישראל. נקרא אחרי בולה בבת עצמות שנימה.